חברים כאלה מהשמיים. מאוד, איתן, רוץ, קדימה. אודי, תעזוב את הקורה, אודי. אודי, תעזוב את הקורה. נחת קצת על הצד, אודי. איזה נחיתת אונס. איתן. אתה יפה. כן. אנחנו שקשוקה פה. שקשוקה. נו, אז זה לא אוכל ככה. כן, שקשוקה. בוקר טוב. איזה שקשוקה יש? כל הקלאסי שקשוקה. אודי, היום יום הולדת לאודי. חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת לאודי. חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת לאודי. זהו, אודי, אתה יכול להתחיל לשפשף. יאללה, בתיאבון. מזל טוב, אחי. לא סובלים אותך, אודי. אודי, אנחנו רוצים נאום, יאללה, נאום, ספיץ'. יאללה, אודי. אנחנו כשבאנו ארצה ועלינו, אודי. תראה מה קיבל. יואו, מה זה? חכה שיקבל את החשבון, הוא יראה מה הוא קיבל. אודי, יאללה, נאום משהו, אודי, תראה מה קיבלת. בן אדם רע. עכשיו צריכים לטוב משם, אז זה נעשה, תפבים זה לשם. אודי, תרים יד. רגע, נעשה החלף. רק אחד אוכל. עכשיו תגידו. יאללה. חבר'ה, יאללה.